כן יקום. אז אפשר בבקשה להירגע ולקיים דיאלוג? מה קרה? תגידי לי את, מגיע לקופה לקוח נורמטיבי, כן? מגיע. מבקש להחזיר מוצר שנקנה ממש פה. מבקש, כן. האם הקופאית הקסומה צריכה לאפשר לו להחזיר את המוצר? כן או לא? כן, אמנון, התשובה היא כן. אוקיי. יפה. תשאלי אותו איזה מוצר הוא רוצה להחזיר. איזה מוצר אתה רוצה להחזיר, אמנון? בבקשה. זה ריק. את השקיות! את השקיות הוא רוצה להחזיר! אמנון, אמרת מוצר. סליחה? שילמתי על זה ממיטב כספי. 10 אגורות יחידה. כל הוויכוח הזה הוא על 40 אגורות. אני באמת... מה את עושה? את לא מחזירה לו. לא. אבא, זה בסך הכל חצי שקל. לא, זה לא החצי שקל, זה הפרינציפ. די, אמנון, תודה רבה. שיהיה לך יום נעים. תודה. שיהיה לך יום קסום היום, כן? לא הבנתי.